עכשיו בגלי צהל, רינו צרור. ועכשיו אנחנו עם הרב דוקטור דניאל הרטמן, נשיא מכון הרטמן. בוקר טוב. בוקר טוב, רינו. ואנחנו רואים, דוקטור הרטמן, את הימים האלה ואת המבוכה הגדולה של היהודי, בין אם הוא נמצא בישראל או מחוץ למקום, ולא יודע את נפשו בין מה למה. אין ספק שכוח משחית מתחיל לחדור למרכז היהדות, אני גם חושב לציונות. כן. הוא לא רק חודר לכפרים, הוא חודר ללב ליבה של התרבות והמסורת שלנו. כוח משחית קראת לזה. כוח משחית. אנחנו האמנו בציונות הדתית שהמסורת היהודית, כשתתחבר ללאומיות, היא תיצור לאומיות נאורה יותר. נכון. היא תשפיע עליו. כן. לאומיות כל הזמן יוצר מעגלים של נאמנות, ולכן הוא מסוכן משום שהוא מוציא אנשים החוצה. אבל לאומיות, כשאתה מחבר אותו למסורת, שמאמינה שכל אדם נברא בצלם אלוהים, ושהתפקיד שלנו זה להיות ברכה לעולם, היה תקווה שזה יהיה לאומיות אחרת. אבל כנראה ישעיה ליבוביץ' צדק, כשהוא אמר, כשדת ולאום יתחברו, הדתיות לא תציל את הלאום, אלא הלאומיות תשחית את המסורת שלנו. ואני חושב שזה מה שאנחנו רואים היום. אנחנו נמצאים בין שני כתבים של הקוטב האחד, זה הקוטב שעליו אני גדלתי, שהיהודי וישראל צריכים להיות אור לגויים, בכל מובן שהוא. והקוטב השני זה הקמת הבית, זה מה שאתה, הלאומיות, הלאומנות, הקמת הבית, על כל המשתמע של שימוש בכוח וצורך בכוח וכו' וכו'. ובין הקוטב הזה לקוטב הזה הלכנו רק אל הכוח. אני יודע, אנחנו לא מכירים, אני גדלתי על אותו יהדות ועל אותו ציונות, והאהבה שלי למדינת ישראל ולמסורת שלי היא בתקווה שזה מה שאנחנו צריכים להיות, ואנחנו עוד צריכים להיות וליצור. אתה יודע, אני אפילו לא שואף להיות אור לגויים, אני שואף להיות רק אור. מספיק לידיינו שנהיה אור. שהחזרה שלנו... אני עדיין רוצה להשוויץ, הרב. יש לי את הצורך הזה להראות שתראו אותנו. כן, נו, מה אני אעשה? אני מכיר את הצורך הזה. אני איתך, גם אני, זו שאיפה טובה, אתה יודע. אני רוצה להגיד לך שהתחלתי לשמוע מהעולם הרבה מחמאות על המחאה. ועל איזה יופי הציבור בישראל וכו' וכו'. ואמרתי לעצמי, הנה אור לגויים. הנה. תשמע, התאווה הזאת, היצר הרע היא רק חיובית. אבל זה נכון, וזה האיזון הזה. הציונות באמת מושתת על שתי היסודות האלו. אנחנו רוצים להיות עם מוגן ובטוח. וכל יהודי, כל מישהו שגר בגבולות המדינה, בין אם אתה ביהודה ושומרון או לא, מגיע לך ביטחון. מגיע לך לנסוע בכביש שלא יראו עליך, שלא יזרקו עליך, ואני מגיע לך. בהרבה בחינות המטרה של הציונות היה לאפשר ליהודים להרגיש בטוח, מגיע לנו. כן. וזה לגיטימי לחלוטין. כן, אבל בד ובד אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, זה ביטחון גם לשם מה? וכשמישהו אומר, אתה יודע, מה שמקומם אותי במיוחד, כשמישהו מתחיל להתפלסף ולהגיד, מה זה אקט טרוריסטי? מה זה להיות מחבל? כשאתה הורג יהודי, זה מחבלים. כשיהודי הורג לא יהודי או פוגע, זה לא מעשה חבלני. כשאתה עושה מה שמדהים, הרב, זה שהדברים האלה, ששמעתי אותם גם לפני 10 שנים, אבל מקבוצה מאוד מסוימת וקטנה, היום אני שומע אותה מהמיינסטרים שלנו. זה חלק מההשחתה. כן. זה כמו סרטן, אתה יודע, הוא מתפשט, ואתה גם מתרגל אליו. אז בדור אחד, או בתקופה אחת אומרים את זה, ואומרים, רק אמרת, לא התכוונתי. אמרתי ולא התכוונתי. אמרתי והתכוונתי, ועכשיו אני עושה. אז אתה עושה, ואז אני מגיב. אבל עכשיו כבר אפילו לא מגיבים.
זה חלק מהנורמה. אתה יודע, שבה בעצם היהודי שווה הרבה יותר מכל דבר אחר. זו נורמה משוגעת על כל הראש. לא רוצים להגיד את זה במפורש, ואם בחוץ לארץ אני לעולם לא אגיד את זה. אבל אני חושב שאנחנו מתקרבים למציאות, או אפילו חלקים מהחברה שלנו כבר נמצאים שם, שחיי יהודים שווים יותר. ושמישהו שהוא לא יהודי, החיים שלו לא אותו דבר, וזה סותר את מהותה של המסורת. לנו יש מסורת שמתחילה לא בסיפור היהודי, היא מתחילה בבריאת האדם. נכון. כל אדם נברא בצלם אלוהים. זה לא הומניזם וליברליזם וחילון, לא. זה המסורת שלנו. אז איך, וחז"ל אומרים שאדם, לעולם אדם לא יכול להגיד, אבי גדול מאביך. איך בשם המסורת שלנו אתה יכול לתקוף ולהגיד שחיי יהודים, לא דווקא הגנה עצמית, שחיי יהודים שווים יותר, ועוד להגיד את זה בשם היהדות, זה עיוות, זה הכוח המשחית. היה תקופה שארץ ישראל, קדושת הארץ, היה ויכוח, מה יותר חשוב? קדושת הארץ, קדושת האדם, קדושת העם. עכשיו זה כבר לא קדושת הארץ, זה כבר לא ארץ ישראל, זה לאומנות גרידה, זה אני אדון הארץ, אני האדון. ואתה יודע, כמו שנאמר בויקרא, גרים ותושבים אתם עמדי, הקדוש ברוך הוא אומר, יהודי אדם, אתה לא אדון הארץ, אנחנו גרים במקום שבו יש רק אדון אחד, וכשאתה חושב שאתה אדון הארץ, זה עבודה זרה. אז אנחנו הגענו לזה, ובשם היהדות זה הכוח המשחית. אז הדת שהביא מונותאיזם לעולם, והעם שהביא את זה, עכשיו באצטלה של לאומיות, אנחנו מחדירים מחשבות שלא רק של כוח והשחתה, אלא ממש של עבודה זרה. כן. הלאומיות משתלט עלינו, וזה מלחמת קודש בתוך המסורת שלנו. מלחמת קודש. הרב דוקטור דניאל הרטמן, נשיא מכון הרטמן, תודה רבה לך על הדברים האלה, הרב. בוקר טוב. תודה רבה לך.